שמי דוד לייטנר, נולדתי בונגריה בעיר נירקיאזו ב-1930. אני בעיקר אדבר ב-1944, שאנחנו יהדות הונגריה התחלנו להרגיש את השואה בעיקר כשגרמנים נכנסו להונגריה. אז אני אציג את המשפחה שלי ב-1944. אז אבא שלי היה בן 40, אמא שלי הייתה בת 39, אחי הוא היה בן 16.5, אני הייתי אז בן 14, הייתה לי אחות, היא הייתה בת 12.5, ואחות הייתה בת 9.5. גרה איתנו בבית שלנו, הדודה שלי, אחות אמא שלי, היה לה בן לא כל כך בריא, את בעלה לקחו אותו לעבודות כפייה לאוקראינה, וב-1941 ידנה הארדון, כל החטיבה היהודית הזאת נעלמה. אז גם הדודה שייכת לסיפור. אני מבית יהודי דתי אורתודוקסי, והיה מאוד חשוב להורים שלי, שאנחנו לא רק נלמד בבית הספר, נלמד גם בתלמוד תורה, ואני הייתי ילד שובב, מאוד שובב, לחדר לא כל כך אהבתי ללכת. לא שלא אהבתי ללמוד, פשוט מאוד מספיק אם אני אספר שחודשים יולי-אגוסט חודשיים חופשה, במקום להסתובב כמו כולם מסתובבים, אז אנחנו הלכנו בחדר עוד יותר זמן. מובן גם להגיע לתלמוד תורה או לבית הספר לא היה כל כך קל, תמיד מכות עם הגויים, פעם כשהם ראו שאנחנו חזקים יותר, גם הם לא התביישו לברוח, וכשאנחנו ראינו שהם חזקים יותר, לא התביישנו להרים רגליים ולברוח. ואנחנו, בניגוד לרוב היהודים, לא היינו גרים מסביב לבית הכנסת. אנחנו היינו גרים קצת מחוץ לעיר. למה אני מספר את זה? שכנראה גם זה עזר לי לשרוד. כשאני הגעתי לבירקנו עם 30 מהחברים שלי, מהכיתה שלי, מבית הספר ומהחדר, ובעצם אפשר להגיד רק אני לבד שרדתי. הייתה לנו חנות מקולת קטנה, בחנות הזאת כמעט לא מכרנו שום דבר, אבל האמא שלי והדודה שלי היו נשים מאוד זריזות, והצליחו להחזיק יפה את המשפחה. אבא שלי, היטלר עלה לשלטון ב-1933, אבא שלי שירת בצבא ההונגרי במילואים עוד בשנים 1936, 1938 עד 1939. כשפרצה המלחמה, יהודי כבר לא היה יכול להיות חייל, רק לקחו אותו לעבודות כפייה. אם אני אספר על אבא שלי, למשל להתגייס, למשל ב-1941, בסוף פסח, היה מגויס עד 1941 דצמבר. כל הזמן היה בשטח הונגריה, אנחנו יכולנו לבקר אותו, הוא מובן חופשה, הוא לא קיבל. אחרי זה היה בבית עד 1942, ליל סדר הראשון. אנחנו מתיישבים לליל סדר הראשון, פורצים את הדלת, נכנסים אנשי משטרה צבאית, נותנים צו לאבא שלי ביד, ואומרים לו, תבוא איתנו, תוך 5 דקות תהיה מוכן. מובן שלאבא שלי היה לו ארגז עם הציוד שלו מוכן, ועזב את הבית ב-1942 באמצע ליל הסדר. לקחו אותו לאוקראינה, היה מגויס 2 רצופות עד 1944 מרץ. מזה הוא היה יותר משנה וחצי בקייב, בירת אוקראינה, ושם הוא שמע, אבא שלי שמע על הרצח יהודים בבאבי יאר, ושמע על רצח על מרד גטו ורשה. מובן שאבא שלי גם השתדל כל הזמן לדאוג שרק יאכל אוכל כשר, כל השנתיים רצופות השתדל רק לאכול אוכל כשר. אחרי שהרוסים כבר גירשו את הגרמנים מאוקראינה, אז גם אבא שלי השתחרר ממש במרץ 1944. אחרי כמה ימים, ב-19 למרץ 1944, הנאצים כבשו את הונגריה. גם עד אז היה משטר נאצי פשיסטי בהונגריה, או יחסית החיים היו ככה די טובים. פה ושם אולי רצחו איזה יהודי, אבל יחסית החיים היו די טובים. אני בתור ילד שלמדתי בתלמוד תורה, מובן שהיה לי גם פיות קצרות, ואני אגיד לכם, אני לא כל כך אהבתי את הפיות שלי, לא רציתי שיכירו שאני יהודי. נדנדתי לאמא, היה לי פיות קצרות, אז להסתיר אותו מאחורי האוזן אי אפשר, לקפל אותו גם כן אי אפשר. נדנדתי לאמא שלי, נו אמא, הגרמנים כבר כאן, מתי תגזרי את הפיות שלי? מסכנה, אמא שלי דחתה את זה עוד יום ועוד יום, עד שלחה מספריים וגזרה את הפיות שלי. רוצה להגיד לכם,
אני עד היום אני מרגיש יותר מ-60 שנה את הדמעות על הפנים שלי, של האמא שלי, את הדמעות שלה, כשהיא גזרה את הפיות שלי. ואנחנו מתקרבים כאן לפסח 1944, ועל אף המלחמה לא יחסר לנו שום דבר. בערב פסח יש אפיית מצות, מצות מצווה. היה חשוב מאוד לאבא שלי שתהיה לנו מצות מצווה. אני מצליח לעקוף את המשמרות הגרמניים, ואני מגיע למקום לתלמוד תורה, איפה שהייתה אפיית מצות. מה שנורא, מה שאני הולך לספר לכם, יהדות הונגריה, אני מדבר על 1944, שנה החמישית של המלחמה, יהדות אירופה, יהדות פולין, צ'כוסלובקיה, צרפת, יוון, הולנד ועוד ועוד, כמעט כבר לא קיימים, ואנחנו עדיין בבית שלנו, ועורכים את ליל הסדר כהלכתו. ומתיישבים לליל הסדר, ואחרי שולחן עורך, אומרים, הרי מקרים את ההלל, אז אבא שלי מקריא את ההגדה, הוא רצה לא רק שסתם נגיד את ההגדה, שגם נבין אותה, אז הוא מגיע לפסוק, אומרים הלל, יש שם הפסוק, לא אמות כי אחיה ואספר מעשיה, יסור ישרן יהיה ולמוות לא נתנני. אז אבא שלי, היות ואחי ואני, למדנו בתלמוד תורה, הוא מתרגם את זה ליידיש, אחיות שלי ידעו רק הונגרית, מתרגם את זה להונגרית. באותו הלילה הייתה אזעקה אצלנו בעיר, והגויים ברחו במרכז העיר, ברחו קצת מחוץ לעיר, ידעו שכאן גרים יהודים, כל גוי חמישי או עשירי, עם איזה אבק וידה דופקים על התריסים שלנו, אבל לנו לא מזיז שום דבר, אנחנו בכיף של ליל הסדר, ואנחנו מסיימים את ליל הסדר, כמו שפי שסיימנו אתמול, חצר סידור פסח כהלכתו, ואנחנו קמים מסביב לשולחן ורוקדים לשנה הבאה בירושלים הבנויה, שנה החמישית של המלחמה, יהדות אירופה כבר לא קיימת, אנחנו לא חושבים על שום דבר, רק לעבור את הפסח בשלום. למחרת בבוקר, פסח, אנחנו רוצים להגיע לבית הכנסת, אי אפשר כבר להגיע לבית הכנסת, כל העיר הייתה פקוקה, היות ואצלנו הייתה עיר מחוזית, אז הקימו גטאות אצלנו בעיר, פינו כמה רחובות מסביב לתלמוד תורה, את הגויים שיקנו אותם בבית של יהודים, והתחילו להביא את היהודים מהכפרים, ובכלל אפשר להגיד, בכלל גירוש יהדות הונגריה התחילו בכלל באזור מאיפה שאני, שהיו שם הרבה יהודים ובעיקר היו הרבה ילדים. ואני לדעבוני לא יכול להגיד שאנחנו היינו משפחות ברוכות ילדים, כפי שאנחנו אומרים בארץ, אנחנו רק היינו משפחות מרובות ילדים, שבוודאי ידוע לכולנו מה בעצם קרה ליהדות הזאת ומה קרה לילדים אלו. ודוחסים לכל חדר, דוחסים 10, 12 ו-15 נפשות בחדר אחד, ואיך מסתדרים שם נערים ונערות, הרי שירותים לא כמו בארץ, שירותים היה רק בחוץ ואסור לצאת, ובשירותים איך מסתדרים, אם הנאצים היו רוצים, היו יכולים לפנות עוד רחוב אחד ולהכניס קצת פחות אנשים, מובן המטרה שלהם הייתה כמה שיותר לשבור אותנו, כמה שיותר צרות לעשות לנו, וגם אנחנו מקבלים הודעה להיות מוכנים, למחרת הפסח ייקחו אותנו. בינתיים מה שרוצה להזכיר לכם את השכנים שלנו, השכנים שלנו היו ממשפחת הסלובקים, ולא שכינה אחת באה אל האמא שלי, גברת לייטנר, תני את הבנות שלך, אנחנו נשמור עליהם, אנחנו נחזיר אותם. פה אני רוצה להזכיר גם את דוקטור קסטנר, ודאי ידוע לכולנו, אולי הוא הצליח להציל כמה מאות יהודים, דוקטור קסטנר היה לו משפט אחרי המלחמה, ובית המשפט קבע שדוקטור קסטנר מכר את נשמתו לשטן כדי להציל כמה מאות יהודים. אחרי המשפט הוא נרצח בתל אביב, ואני רוצה להגיד לזכותו, אם הוא היה אומר יהודים תברחו, לא היינו מאמינים. היו כמה יהודים בודדים שברחו וסיפרו מה שהולכים, מה שעושים עם היהודים, לא רצו להאמין. והיות ואבא שלי היה באוקראינה, וכפי שאמרתי הוא שמע על הרצח יהודים בבאבי יאר, ולוקחים משפחות למזרח לעבודה, ומפרידים אולי בין המשפחות, האמא שלי תפרה תרמיל גב לכל אחד ואחד מאיתנו מהמשפחה, כל אחד ואחד היה לו תרמיל גב שלו, היה בזה קצת אוכל, קצת עוגיות, קצת ריבה, והבגדים שלו, הבגדים הפרטיים, במידה ומפרידים בינינו שיהיה לכל אחד החבילה שלו, ואנחנו כפי שאמרתי מקבלים הודעה להיות מוכנים למחרת הפסח. אני רוצה רק לספר לציבור, היום זה בדיוק 64 שנים, היום לפני 64 שנים קרה הסיפור מה שאני ממשיך לספר. פורצים את הדלת אנשי ז'נדרמריה,
את גירוש יהדות הונגריה ביצע את זה לא משטרת, לא משטרת, משטרה הרגילה, משטרת הכפר. היו שלובקים 1.30 מטר, 1.80 מטר, 1.90 מטר, לקרוא ולכתוב לא ידעו, ידעו טוב לבצע את הפקודות. נכנסים, אומרים, תשים את הכסף וזהב על השולחן. אמא שלי ענתה, איזה כסף, איזה זהב. האבא שלי שנתיים רצופות לא היה בבית. לפני זה גם היה כל הזמן מגויס, וחנות המכולת הקטנה, מה מכרנו, כמעט לא מכרנו שום דבר. אז הוא אומר, תשים על השולחן גביעי כסף או זהב. אצלנו בבית לא היה גביעי כסף ולא גביעי זהב, בוודאי שלא היה. כשאבא שלי היה בבית, כשהוא לא היה בבית, אז אח שלי עשה קידוש, מובן הוא עשה קידוש מכוס של זכוכית, ולפני הקידוש תמיד היה בודק מלמעלה אם הכוס הוא לא פגום, שמכוס פגום לא עושים קידוש. בינתיים האיש הז'נדרמריה מגלה על אצבעות של אמא שלי את טבעת נישואין, הוא צועק לה, תוריד את הטבעת. אמא שלי אומרת, את הטבעת אני לא מורידה. אם את לא מורידה, אנחנו נוריד לך את זה בכוח. וניגשים אליה שניים אחרים, מורידים את הטבעות מהאצבעות שלה. מובן, אמא שלי פרצה בבכי נוראי. איך אנחנו ילדים, איך רעדנו, איך שקשקנו. ובחוץ לארץ, בדרך כלל ליהודים היה להם שני שמות. היה אחד ביידיש ואחד בעברית. לאמא שלי קראו לה גולדה לאה. אנחנו יודעים שלאה זה שם בעברית. במקרה שלה גולדה, אולי זה גם יותר עברית מה שלאה. אז אבא שלי ניגש אליה, זה ממש היה היום לפני 64 שנים, ואומר לה, גולדה, אל תבכי, בגלל זה אני לא אתגרש ממך. ואנחנו לוקחים את החבילות שלנו, ממיסים על עגלה עם סוס, ולוקח אותנו למרכז העיר, אותו המרכז העיר, איפה, מסביב לתלמוד תורה, איפה שאני לא כל כך אהבתי ללכת. דוחסים גם אותנו, דוחסים אותנו 10, 12, אפילו 15 נפשות בחדר, אבל אם מישהו ישאל אותי, איך היה לך בגטו? אני אגיד להם, לי היה, לנו היה טוב בגטו, ליהדות הונגריה היה טוב בגטו, למה? אני סך הכל היינו, אולי היינו חודשיים מקסימום, סביבת פסח עד לחג השבועות, לעומת יהדות פולין שהיו כמה שנים, או יהדות הולנד או מדינות אחרות היו כמה שנים בגטאות, ואחרי זה לקחו אותם למחנות. ולמה טוב לי? התחיל ככה, פיות אין לי, ללמוד לא צריך, אוכל עדיין יש. מה שהיה הכי חשוב, אני הייתי עם 30 מהחברים שלי מבית הספר, מהכיתה, שכל הזמן שלמדנו בתלמוד תורה, בבית הספר עוד קיבלנו מספיק זמן גם למשחקים. בתלמוד תורה, חוץ מלרוץ לשירותים, כמעט ולא קיבלנו זמן. אז פה בגטו יש לנו מספיק זמן, ואנחנו מנצלים את זה ומשחקים, ואנחנו לא חושבים על שום דבר מה המחר מביא. בינתיים הייתה אפשרות גם לברוח. אז אמא שלי אמרה, בשביל מה לברוח? מקסימום ייקחו אותנו למזרח לעבודה, המשפחה תישאר ביחד, מה זה כל כך נורא אם אנחנו נעבוד? כל זאת הייתה, היו כמה אנשים שברחו, הלכו והוציאו אותנו מחוץ לעיר, כ-8 קילומטר מהעיר, זה היה שם בתי ייבוש לטבק, וכאן התנאים כבר היו הרבה הרבה יותר גרועים, כנראה המכסה אחרי זה להגיע לבירקנו היו כ-3,000 יהודים, אנחנו יורדים כ-3,000 יהודים, ומה שהיה הכי גרוע, כל בוקר וערב מסדר בוקר, והמסדר לקח ככה כמה שעות, ומי היו ה-3,000 יהודים? רובם היו נשים סקנים וטף, והנאצים באו עם רשימה, הקריאו את השמות של האנשים העשירים, ברוך השם, השם של ההורים לא היו ברשימה, ומחפשים ולוקחים אותם לחקירה שיגלו איפה הסתירו את הכסף זהב שלהם. לוקחים אותם לחקירה בערב, עוד הפעם מסדר, מחזירים אותם ידיים ורגליים שמורות על הלונקות, לשמוע את הזעקות הימים, זה כבר גם בשבילי לשמוע, היה משהו נורא. בינתיים הייתה משפחה אחת שברחה, אבא, אמא, ילד בן 10 וילדה בת 8, ובהונגריה, בצבא הונגריה היה עונש כזה, קיבלו, קשרו את הידיים של המחורנית, השפיץ של רגליים בקושי הגיע לאדמה, ככה זה נראה בתמונה, קיבלו חצי שעה תלייה, תולים אותם, תולים אותם ומתעלפים, מתעלפים ומורידים אותם, שופכים עליה מים, ואיש האסס הנאצי ההונגרי, קראו לו דוקטור טרנצ'ייני, לוקח טלית על ראשו, ואני לא יודע כמה זוגות תפילין, על כל הגוף שלו היה מלא עם זוגות תפילין, וצועק, אני מרמה את ההונגרי, אני מרמה את ההונגרי, צ'לום המדיורט, צ'לום המדיורט, ככה יהודי מתפלל. מובן שאחרי זה כבר אף אחד לא ברח.
אנחנו כבר מתקרבים לשבועות 1944. וב-1944 חג השבועות חל ביום ראשון ויום שני. יש יומיים חג. אנחנו ביום חמישי מקבלים הודעה לארוז את כל החפצים. היה מותר לקחת רק דברים מינימום שבדברים, לארוז את החפצים, לקשור בשמיכה, לרשום את זה את השמות. כששאלנו מה יהיה עם החבילות, אין לכם מה לדאוג. את החבילות כבר יביאו אחריכם. ולמחרת בבוקר מגיעים כמה מאות עגלות רתומות לסוסים, וודאי יש כאילו ראו כבר איך מעבירים עדר בקר לתחנת הרכבת, ככה אנחנו יוצאים מהגטו כ-3,000 יהודים, אשי אסס עם כלבים וסוסים כל הדרך, יאללה, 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 מהר, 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 צריכים להגיע לתחנת הרכבת, שהרכבת חייבת לצאת בזמן, מה שהיה חשוב בשביל אייכמן, שהרכבת גם תגיע בזמן, והבית שלנו קיים עד היום, בדרך לתחנת הרכבת, בית פינתי, אנחנו עושים שם 90 מעלות, ואני רואה איך אמא שלי ואבא שלי, איך נפרדים מהבית, מי דמיין לעצמו שהם יותר לא יזכו לראות את הבית שלנו, ואנחנו מגיעים לתחנת הרכבת, תחנת הרכבת מחכות שם עשרות קרונות של בהמות, ולכל קרון דוחסים 80 או 100, אולי אפילו יותר אנשים דוחסים אותם פנימה, ואיך ישבנו, ודאי שבקושי עמדנו, מצליחים לסגור את הקרונות, והרכבת יוצאת בדרך בליל שבת בדהירה אדירה. ואני רק רוצה להזכיר כמה שהייתי ילד שובב. נכנס לראש שלי, אמרתי לאחד היהודים, תסלח לי אדוני, אפשר לקבל את הכרטיס נסיעה? היהודי הזה כל כך התרגז אליי, ממש רצה להרביץ לי, אז אבא שלי אמר לו, מה אתה רוצה מהילד הזה? הוא יודע לאן אנחנו הולכים, בינתיים ליל שבת, אנחנו יהודים, דתיים ומסורתיים, יהודי אחד מצליח לקום ועושה קידוש, ומסיים את הברכה, ברוך אתה מקדש השבת ושותה קצת יין. היו כמה יהודים שגם אמרו לו, אדוני, תן גם לי מהיין הזה. אז היהודי הזה אומר להם, תסלחו לי מאוד, אני לא יכול לתת לכם מהיין הזה. עכשיו ליל שבת, שבת לפנינו, ויומיים חג השבועות, אנחנו יושבים בקרונות, מובלים להשמדה, אף אחד מאיתנו לא מקטר, לא בוכים, לא חושבים על שום דבר, אך ורק על דבר אחד, שישאר מספיק יין לקידוש. צריך פה להזכיר את אילן רמון, אסטרונאוט הישראלי הראשון שנספה בחלל, ידוע כשעבר מעל ארץ ישראל, פה התמונה, אחת התמונות, והגביע פה באוויר, כשעבר מעל ארץ ישראל, ברעיון טלוויזיוני ראשון מהחלל, סיפר אילן רמון על הדברים שלקח איתו למסע. לקחתי כוס קידוש, דגל ישראל, את מגילת העצמאות ודברים שמסמנים את השואה. יהודים יקרים, לא יעזור לנו שום דבר, אנחנו עם אחד. אני יודע שאתם ודאי כולנו יודעים את זה. דתיים, חילוניים, ספרדים, אשכנזים, בעד ונגד, כולנו עם אחד. מה שלא יהיה, אנחנו תמיד נשאר עם אחד. ולא רק דרך הצרות שיש לעם יהודי, לעם ישראל, לדורי דורות. מובן שהמסורת היא גם כן אחד הדברים שמצליחה להחזיק אותנו ביחד. והרכבת דוהרת בדהירה אדירה, וביום ראשון אחרי הצהריים, יום ראשון חג השבועות, אנחנו מגיעים לבירקנאו. הרכבת נכנסת במשריפה 2 ו-3, דרך החריצים רואים את הלהבות הנוראיות של משריפה 2 ו-3, ומרגישים את הריח של גופות חרוכות, ואנשים המבוגרים מנסים לנחש, למשל אבא שלי היה באוקראינה, והוא ידע דברים, ואף אחד לא מנחש לאן אנחנו הגענו. היו יהודים שאמרו, אנחנו הגענו, אולי יש, זה בית חרושת לכביסה אולי עושים פה, אולי מאפייה, רק לא חשבו לאן אנחנו הגענו. אחרי כמה זמן שעשו את הסידורים, פותחים את הקרונות, 3 יהודים מתו בדרך, לכל עוד היה לנו משהו, אבל לשתות לא היה, קופצים למעלה אנשים בבגדי אסיר, קראו להם קנדיסטים, שכנראה קנדה היא מדינה עשירה, ואלו שעבדו בפירוק הרכבות, מבחינת האוכל היה להם מספיק, היה להם בכל טוב. לזכותם יאמר, ניגשו לנשים צעירות, ניגשו לדודה שלי שהיא הייתה בת 30, אמרו לו תמסרי את הילד שלך לאישה מבוגרת. אז הדודה בת ה-30 מסרה את הבן שלה לאימא שלי המבוגרת שהייתה בת 39. הודות לזה היא שרדה, עברה את המחנות. היו שם אנשים
נשים צעירות בלי הבעלים, שהבעלים היו בעבודות כפייה, חטפו את התינוקות מהידיים שלהם, זרקו אותה החוצה מהקרון. כולנו בהלם נוראי, זורקים תינוקות, ממש אין לדמיין את ההרגשה הזאת. ואחרי זה מגרשים אותנו למטה מהקרונות, ומסתדרים גברים לחוד ונשים לחוד. ככה זה נראה בתמונה. ואנחנו ודאי, אנחנו הרי יודעים מה זה כשחייל אחד נופל או יהודי נפטר. בבירקנו ביום אחד נרצחו 10,000, 12,000 ו-15,000 יהודים נרצחו ביום. וכולם, וגם היום העולם שותה, גם העולם, גם היום יש מדינות שרוצים להשמיד אותנו וכולם שותקים, אבל יש לנו מדינת ישראל. אנחנו מסתדרים אנחנו מסתדרים גברים לחוד ונשים לחוד, ודוקטור מנגלה עם אצבע אחד, מי לחיים ומי למוות. אז האמא שלי הלכה עם האחיות שלי ועם הבן דוד שלי, לא עברו שתיים, שלוש, הם כאן לא היו בחיים. אני הלכתי עם האח שלי ועם אבא שלי, ולוקחים אותנו לסאונה, לוקחים אותנו לבית העינויים. בית העינויים הזה, אנחנו מתפשטים עירומים, לוקחים מאיתנו את הכל, משאירים אך ורק את הנעליים. וקודם כל עושים לנו מקלחת, עושים טוש. ומי שעושה את המקלחת, זה אפילו לא השטן בכבודו בעצמו. פעם פותחים מים רותחים, אלא לברוח. פעם פותחים מים קרים ואין אין לברוח. ואז מתנפלים עלינו קצבים או ספרים עם תר ביד או סתם חתיכת ברזל מלובן, מורידים את השערות בכל חלקי הגוף וצריכים לעבוד מהר מהר מהר. אנחנו באנו טרנספורט אחד, 3,000 יהודים באו באותו יום, 4-5 טרנספורטים באו באותו היום. מרוב מהירות אחד הקצבים עשה חתר בביתנו של אבא שלי. מסכן, כל הזמן שהיה בחיים, כל הזמן פשוט הוא סבל מהפצע הזה. אחרי זה אנחנו מקבלים את הבגדים, מקבלים את הציוד, קיבלנו מכנסיים עם פסים וחולצה וברת, זה מה שקיבלנו. וביום שלישי בצהריים אנחנו יוצאים מבית העינויים, אני מחפש את אחי ואת אבא שלי, בקושי מצאתי אותם, בקושי הכרתי אותם בבגדי הסיר, זה היה בקרמטורום 4 ו-5, היה דלעבות הנוראיות האלו, ואני עם אחי ניגשים לאבא שלי, אבא, תגיד מה זה צריך להיות פה, הלעבות הנוראיות האלו. אבא שלי אומר לנו, בנים יקרים, כנראה אנחנו הגענו פה לגיהינום וצוואה אליכם, אתם חייבים לעשות כל דבר, אתם חייבים לשרוד, חייבים להישאר בחיים, לחזור הביתה, לעלות לארץ ישראל ולספר לכל העולם, בכל העולם, מה שנאצים עוללו לעם ישראל. ואני עושה את זה כבר הרבה הרבה שנים, אני מספר לחיילים, מספר לתלמידים, ואני נוסע איתם לפולין. והטרנספורטים באים, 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 ואותנו אנחנו נכנסים למחנה צוענים. מה זה מחנה צוענים? זה הנאצים רצו גזע טהור, הביאו לשם גם את הצוענים. הצוענים אלו הם גם רצו להיות נאצים, הנאצים לא נתנו להם להיות נאצים. השאירו אותם עם המשפחות ביחד. הם היו אחראים על האוכל שלנו, גלבו את האוכל שלנו. ולי הייתה נער חדשה, והולך ילד צועני בן 10 עם מכה סבא מחפש נעליים. הנער שלי מאוד מצא חן בעיניו, נותן לי מכה על הראש, נותן לי סימנים שאני אתן את הנעליים שלי. אני הבנתי מה שהוא רוצה להגיד והצלחתי לברוח ממנו, והלכתי הצידה וחתכתי את הנער שלי בכמה מקומות. אם עוד פעם יבוא ילד צועני, אני אוכל להראות לו שהנער שלי היא לא חדשה. ובבירקנו או שמשמידים אותך תכף, או שלחים אותך עם טרנספורט לעבודה, ואתה עוד תבקש את הריבון העולמים כמה שיותר מהר תגמור את החיים שלך. ובאותו השבוע ביום שישי אנחנו עומדים שם אלפים אלפים יהודים, יוצאים עם טרנספורט במחנה הצוענים. אני גם עומד שם בין כל היהודים עם אבא שלי ועם אחי, עושים שם סלקציה. ומובן, אז הייתי כבר ילד בן 14 וחודש, לי לא נתנים לצאת מבירקנו. אבא שלי ואחי, אני מקדים קצת את המאוחר, יצאו משם לאזור בוכנוולד, עבדו באיזה בית חרושת לתחמושת, עבדו נורא נורא קשה, ואבא שלי סבל, כל הזמן סבל מהפצע, מה שבסאונה עשו לו, ומצד המוות ב-1945 בינואר, אבא שלי לא יכול ללכת, ואח שלי רואה איך שהורגים, איך שיורים באבא שלי. אח שלי חזר הביתה, והקים משפחה, ולפני 32 שנה הוא נפטר ממחלה קשה. ואני נשאר בבירקנו עם עוד כ-4,000 ילדים מגיל 14 עד 17. ורציתי לעבוד, למזלי חיפשו ילדים לעבודה, וחיפשו ילדים, 20 ילדים לעבודה, שייס קומנדו, קומנדו ביוב. אנחנו קיבלנו מחלית
ואנחנו יצאנו עם המחלית הזאת, כל בוקר יצאנו עם זה, לעבודה. כשיוצאים לעבודה, הרי יוצאים בשמחה רבה, הרי בונים את המולדת. וכשאנחנו יוצאים לעבודה, התזמורת המפורסמת של בירקנו מנגנת את המרשים ווואלסים, שירים הכי יפים, וכל בוקר על עמודי התלייה, לא פחות מ-15-20 יהודים תלויים כל בוקר, על וו אחד אפילו שניים, שלושה יהודים, והמנהל עבודה שלנו היה צ'כי, באמת רק, הוא היה גם במחתרת, רק צ'כי גוי, יכול להיות כזה בן אדם טוב, ואנחנו יוצאים לעבודה, הוא מוסר את המספר האישי שלו, אני יכול לזוכר אותו רק בגרמנית, 92, 94, ועוד 20 סוסים גזים הונגרים יוצאים לעבודה. כך אנחנו היינו על תקר של סוסים, ואנחנו תמיד היינו פונים ימינה, נכנסנו למחנה, במחנה הצוענים, נכנסנו למחנה D, למחנה C, למחנה B ו-A, בכל מקום ומקום חיכו לנו, לא ידעתי למה כל כך אוהבים אותנו, אנחנו השייס קמנדו, היינו כמו דואר בדליים, אנחנו העברנו דואר, העברנו מכתבים, אפילו העברנו חומר נפץ לקרמטוריום 4, שיותר מאוחר הזונדר קומנדו פיצצו את קרמטוריום מספר 4. ואת הביוב הזה, אנחנו שפכנו את זה, היה קרמטוריום 4. ומה שנורא עד היום, קשה לי להשתחרר רק מהתמונה הזאת, כשאנחנו הלכנו לשפוך את הביוב הזה, יש שם לפני קרמטוריום 5, יש איזו חורשה קטנה, אלפים מחכים שם, תראו פה בתמונה, איך אפשר דבר כזה להאמין, לדמיין אפילו דבר כזה, מחכים בתור, כמו שהבהמות מחכות במרבק, שיהיה מקום בקרמטוריום 4 ו-5, ואנחנו אנשי השייס קומנדו עוברים שם, המנהל העבודה שלנו אומר לנו, ילדים, עכשיו תשאירו חזק, אי אפשר לדמיין, אבל איך אנחנו שרנו, בכזה כיף שרנו, מה שרנו? ויילר בן נאידל, ויילר בן נאידל, זינגך מריילידל, ויילר בן נאיד, זינגך מריילידל, ילדים, שמים שעוברים שם ילדים עם מחלית, באים לקראתנו, רוצה במובן אנשי אסס עם כלבים וסוסים, שומרים עליהם, אנחנו רק עושים את הסיבוב, אחרי שתיים, שלוש, החורשה ריקה, אנחנו רק רואים איך הם יוצאים דרך הרובה. ואני ידעתי כל הזמן, ידעתי שזה אמת, פשוט מאוד אני לא רציתי להאמין. בינתיים תראה, הבנות הברית נחתו בנורמנדי ב6 ליוני 1944, יום היו עוברים מאות מטוסים, ואני אז בתור ילד עם הראש שלי אמרתי, ריבון עולמים, רק מטוס אחד ירד, רק יפציץ מסריפה אחת, זה כבר יוריד את התפוקה ב-25%, הרי אלו שיודעים, המסריפה 2 ו-3 ביניהם רק פסי הרכבת, מסריפה 4 ו-5 אותו הדבר, רק כביש מפריד ביניהם. אז נגיד אם הטייסים הם לא כל כך זריזים, אם רק היו מפציצים את הרמפה, היו מפציצים איפה שאנחנו מסתדרים, רק את הקטע הזה, גם לזה פשוט מאוד לא קיבלו את הפקודה. אבל אם את זה כבר גם לא היו מסוגלים הטייסים אלו, אם רק היו מפציצים את פסי הרכבת שהוביל מונגריה לפולין, זה בוודאי ליבה דכולם, אם רק היו רוצים. ואנחנו יודעים טוב מאוד מי אלו בנות הברית שלא רצו להפציץ את הסריבות. צריך פה לספר לעם ישראל, תדעו לכם שאין לנו על מי להסתמך, אנחנו צריכים להסתכל אך ורק על עצמנו, מובן שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ורק על צבא הגנה לישראל. ואם יש לנו מדינת ישראל, מובן שדבר כזה לא יכול לקרות. בינתיים כבר להבות במסריפות ירדו כבר, יהדות הונגריה, כמעט כ-500,000 יהודים נרצחו תוך פחות מחודשיים, ואנחנו מתקרבים לראש השנה 1944. אנחנו 4,000 ילדים, 20 ילדים עובדים, היתר לא עובדים, בא דוקטור מנגלה ועושה סלקציה בראש השנה ובוחרים כ-1,200 ילדים את היותר נמוכים וסוגרים אותם בשני בלוקים, בלוק 11 ובלוק 13. מהכיתה שלי, מה-30 ילדים, 5 ילדים היו יותר נמוכים, גם אותם סגרו אותם בבלוק 11 ובלוק 13.
הילדים האלו באותו היום קיבלו את אוכל כפול, שלא יחשדו שהולכים לרצוח אותם. ובלילה מסעיות נכנסות, ממיסים אותם ושומעים את הזעקות אימים, 1,200 ילדי ישראל, כמה כיתות בית ספר, כמה כיתות ישיבות וכמה כיתות של, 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 של חיילים. והזעקות האימים, תתה ממה, אבא אימא, שמע ישראל, איזה שמע ישראל, הילדים אלו זעקו. ואני פשוט, אני ממשיך כאילו לא להאמין שזה לא יכול להיות אמת. אנחנו מתקרבים כאן 1944 ליום הכיפורים. מה שאני רוצה לספר פה, אני מספר שכדאי שכולנו, אלו שלא יודעים שידעו, הסבל היומיומי במחנות זה לא היה כל כך מהנאצים. הסבל היומיומי במחנות זה היה מהאסירים, מהליטאים, הפולנים, האוקראינים, שונאי ילדים, שונאי יהודים. ובעצם מי אלו היו רובם, אחראי על הבלוק, הבלוק על טסטו הקאפו, רובם היו רוצחים. אני לא אומר, היו גם כמה בודדים שהיו אנשים הגונים, בודדים היו, אבל רובם היו אנשים רוצחים. והם היו אחראים על האוכל שלנו. אם היינו צריכים למשל לקבל לחם של קילו, 4/4, כל ילד היה מקבל 250 גרם לחם. אבל מה הם עשו? הוציאו מהאמצע יותר מ-600-700 גרם לחם, הוציאו מהאמצע. ומה שנשאר אולי 300 גרם לחם נשאר לארבע ילדים. ואנחנו בערב יום הכיפורים 1944. מחר יום הכיפורים, צמים, בוודאי שצמים. לא בגלל זה שאין אוכל. צמים שביום הכיפורים צמים. היו ילדים שאמרו, אני לא אוכל את הלחם שלי, אני משאיר את זה למחרת הצום. אני דוגו אמרתי, דוגו, מה שבטוח זה בבטן שלך, אני אכלתי את הלחם שלי. ילדים ששמרו על הלחם שלהם למחרת הלילה, למחרת הצום, בלילה אחברושים כמו חתולים גדולים, הוציאו מתחת לראשם את הקצת לחם. והיות ואנחנו, היות ונמצאים עכשיו בערב יום הכיפורים, רק אספר איך אז קיבלנו את האוכל. אני מספר את האוכל שהיינו עדיין 4,000 ילדים עוד לפני סלקציה הראשונה. בכל צריף היינו כ-600-700 ילדים מביאים את האוכל, יש קצת התרגשות, איך אפשר לא להתרגש? הנה עכשיו היה פסח, לא התרגשנו בפסח מהקניידלך, מהמאכלים, אפילו ממאכלים אחרים. מביאים את האוכל, כולנו מתרגשים, יש קצת רעש. אז יוצא אחראי על הבלוק, שמן, חזיר, זה שהוא היה רוצח, אז הוא נשאר נאצי. שולף את שני הילדים האלו שכביכול עשו את הרעש, מביאים את שני הדליים שעשינו בלילה את הצרכים שלנו, ממלאים את זה עם מים, שמים אותם הראש בפנים, מחזיקים אותם ברגליים עד שנחנקים וממשיכים לחלק את האוכל. ומי שמחלק את האוכל זה הפולנים, כל כך שנו אותנו, את הילדים היהודים. במקום שצד יערבב את עם המצקת, את הקצת אוכל, אולי ייפול לילד יהודי, אולי ייפול לו חתיכת סלק בימות, אולי חתיכת עצם, לא. היהודים מקבלים את האוכל אך ורק מלמעלה, את המים הדלוחים. אז ראשון ושני לא היה טוב להיות, למה? שתמיד שתי מצקות הראשונות שפכו על הראשון ועל השני. אז היה טוב להיות שלישי, רביעי, חמישי, אולי שישי. שביעי, שמיני, תשיעי, עשירי, שוב לא היה טוב להיות, שאתה לא ידעת לי איזה סיר אתה שייך. ושקיבלנו את האוכל חייבים מהר לברוח, מהר לגמור לאכול, שהיה זמן מוקצב. אם לא הספיקו לחלק את האוכל, שפכו את זה על הרצפה, או העביר את זה לגויים, לחברים שלהם. ואצלנו אנחנו רוצים להתחיל לאכול, אין לנו הרי כפות. מי שמחזיק את הסיר, לוקח לפה שלו, מנסה לעשות שלוק. בקושי הוא עושה שלוקי קטן, וכבר הסיר השני כבר חוטף מהפה שלו, והסיר עובר מפה לפה, וילדים בקושי מצליחים לעשות שלוקי קטן. אני רוצה רק לספר לכם, כשהסיר הגיע לידיים שלי, אני תפסתי אותו בשתי ידיים. לא היה כוח מי שהיה מוציא מהיד שלי, עד שלא עשיתי שלוק. עשיתי כזה שלוק, כמעט נחנקתי, אבל הסרדתי. הנה אני כאן ואני מספר את זה. ומה שקיבלנו, זה לא היה אוכל, זה היה חיים. אם הילד יהודי רק פעם אחת לא קיבל את המים דלוחים, רק אלוהים יודע בכמה זמן, כמה זה קיצר את החיים שלו. ועכשיו אני ממשיך בערב יום הכיפורים, מה שעדים סיפרו במשפט אייכמן. רוצה רק פה לספר ש... אחד העדים
אחים קליינמן, גרים בירושלים, הייתי איתם בחופשה כמה פעמים, והוא כהן וגם אני כהן, אמרנו זה היה זה בברכת כהנים, אף פעם לא התרגשתי בברכת כהנים, כפי שהתרגשתי כשעמדתי על ידו בברכת כהנים. הוא מספר במשפט אייכמן, ואני גם הייתי נוכח עם הקבוצה. למחרת יום הכיפורים לא יוצא, כן, התחלתי לספר על אייכמן, ודאי שמעתם, ודאי ידוע לכם מי זה היה אייכמן, הוא שדד, גזל מספיק כסף יהודי, הצליח לברוח עם הכסף לארגנטינה, המוסד חיפש אותו, המוסד מצא אותו, ודוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון ושר הביטחון הראשון של מדינת ישראל, מודיע בכנסת, אייכמן בידיים שלנו. זה היה ב-1960, אז נפתחנו ואז התחלנו לדבר. יש לי שתי בנות שלמדו בבית הספר בקבוצת יבנה, ברובם היו צברים, פשוט לא רצינו את הילדים שלנו לגדל אותם על ברכת השואה. אני למשל בבית, כן סיפרתי לפעמים, למשל בליל שבת, החלה היא כמו לבינה, אז סיפרתי שהיו צריכים לעשות מזה ארבע רבעים, סיפרת, אני בדרך כלל, כן סיפרתי. אז אנחנו למחרת יום הכיפורים, כן, אך במובן ידוע שתלו אותו, למחרת יום הכיפורים אנחנו לא יוצאים לעבודה, לא בגלל קדושת יום הכיפורים, דוקטור מנגלה בא לעשות את הסלקציה השנייה. אנחנו עדיין נשארנו מ-4,000 ילדים, 2,600 ילדים, אספו אותנו במחנה הצוענים, היד הרמפה, בפנים היה שער של כדורגל, כשהיו הצוענים, אז היה להם מגרש כדורגל, לא סיפרתי, פשוט גם הצוענים עשו איתם משהו עם היהודים, בהבדל אחד. ההורים של אמא שלי לא ידעו מה הולכים לעשות להם, הצוענים הם ידעו מה עשו להם, ואנחנו שמענו את הרעש, את הזעקות האימים כשלקחו את הצוענים, ולמחרת, כפי שאמרתי ביום הכיפורים, בא דוקטור מנגלה, 2,600 ילדים נשארנו, מחפש, מסתכל, ילד הכי גבוה בוינה קורא לו, ומביאים לו פטיש ומסמר עם חתיכת קרש ודופקים את זה השאר של הכדורגל. כל 2,600 ילדים, כולנו צריכים לעבור מתחת למות הזה. איך התפללנו בימים הנוראים? כבקרת רואה עדרו, מעביר צונו תחת שפטו, כולנו עוברים מתחת למות הזה, ודוקטור מנגלה עומד בשער, והוא קובע את המילים היפות הנוראיות האלו של הימים הנוראים. מי יחיה ומי ימות, מי וקיצו מי לא וקיצו, מי במים, מי באש, מי ברב ומי וצמא. ואז כמה מאות ילדים, במיוחד הנמוכים, חולצים נעליים. לא לכולם היו נעליים, לי לדוגו, לדוד לייטנר, לי היה נעליים. הילדים היו חיפיים, במקרה הטוב היו בנעלי עץ הולנדיות. ואלו שהיו להם נעליים, השטח היה מלא עם אבנים שטוחות, ממלאים את הנעליים שלהם עם אבנים, וככה דוקטור מנגלה, השטן, הוא רואה את הכל, איך הילדים אלו מנסים להציל את עצמם, מנסים לעבור לפניו, וגם ככה, לא הגיעו לגובה מסוים. מהכיתה של עוד 25 ילדים, ועוד בן דוד שלי, בן דוד שלי, קראו לו שמלקה, שמואל לייטנר, גם הוא בין אלו, וסוגרים אותם בשני בלוקים, שני צריפים, בבלוק 24 ובלוק 26. ואני במצב קשה, לי יש נעליים, גם אני צריך לשים אבנים בנעליים, אבל אי זמן, דוקטור מנגל היה בן אדם הכי הכי עסוק, ואני מתקרב אליו כבר מרחוק, אני רואה את עצמי, מסתכל, המגפיים שלו הבריקו יותר מאשר היא, אני הצלחתי לעבור. ואלו שהיו יותר גבוהים כמוני, היו צריכים להתפשט עירומים, לבדוק את הגופות שלנו, אם אנחנו לא מוזלמן, תת אנוש, שגם אנחנו כבר בעוד כמה ימים לא נהיה בחיים. ילדים אלו שסגרו אותם בלוק 24, בלוק 26, הם כבר לא קיבלו אוכל, וקרה לי דבר מאוד נוראי, היו שם 25 מהחברים שלי, מהכיתה שלי, והבן דוד שלי, שמואל שמלקה לייטנר, נכנסתי לבלוק 24, כאילו להיפרד מהם, ולא נתנו לי לצאת, ולמזלי הבלוקר טסט שפשוט ספרו אותם, היה מספיק, הרשימה היה בסדר, פשוט הוא הכיר אותי, אני כנראה הבאתי לו כמה פעמים מכתבים מאשתו, ממישהו אחר, ממחנה אחר, והצלחתי לצאת. ולמחרת יום הכיפורים בלילה נכנסות מסעיות וזעקות אימים, תתה ממה, שמע ישראל, איזה שמע ישראל, הילדים האלו זעקו. ואני ממשיך לא להאמין, איך אפשר להאמין את הדבר הזה. ואני
וכשפתחו כבר את הצריפים, היה כבר מותר לצאת מהצריפים, אני רץ לכיוון לבלוק 24, בלוק 26, ואני רואה את הלהבות הנוראיות האלו, קרמטור מספר 3, כדי שם רצחו אותם, היו הלהבות כשבאו יהדות הונגריה. אני נכנס לבלוק 24, אני לא רוצה להאמין שזה אמת, אני רואה הצריף הוא ריק, רץ לבלוק 26, זה הלך בזוגות, אני רואה שהצריף הוא ריק, אני בהלם נוראי, ואני רואה, מסתכל על הרובות, ואני רואה איך החברים של דוד, שמואל, חיים, משה, יעקב, איך הם יוצאים דרך הרובה. אם הייתי אי פעם מיואש, זה היה הזמן. כל כך הייתי מיואש. אמרתי, ריבון עולמים, בשביל מה לי כל החיים? ניחא עד עכשיו הייתי עם החברים שלי. עכשיו אני נשאר פה לבד, ומחפשים אותי כל הזמן. גם תורי יגיע מי יודע מתי. תקפוץ על הגדר החשמלי, וגם אתה כבר לא תישאר בחיים. יש לי צבא מאבא שלי. אני חייב לשרוד, אני חייב להגיע הביתה, אני חייב לעלות לארץ ישראל, ואני חייב לספר לעם ישראל מה שנאצי עלולו לעם ישראל. ועומדים שם בתור אנשים, ניגשתי אליהם, מי אתם? אתמול באנו מטרזיאשטט, אנחנו מקבלים מספר ויוצאים מבירקנאו. אמרתי, יופי, דוגו, אם אתה רוצה להישאר בחיים, אתה חייב לצאת מבירקנאו. והכל הלך לפי א' בית הלועזית, השם של לייטנים אל. לקחתי לי שם עם אר, רימבק, לא יודע איפה לקחתי את השם שלי. ואני מקבל פה מספר למעלה. ורשמו בקרטסת, ואני צועק לריבון העולמים, ריבון של העולם, יש לי ביטוח חיים. הביטוח, החיים שלי כבר בטוחים. דוקטור מנגלה חשב אחרת. מה שאני עשיתי, עשו את זה עוד כ-20 ילדים, והלכו והוציאו את המספר הזה, הוציאו, מחקו את המספר הזה, המספר הזה, וקראו את הכרטסת, וסגרו אותנו באיזה צריף אחד, והכניסו לשם את הפולנים, את הליטאים, השונא ילדים, שונאים יהודים, מכות רצח קיבלנו, מ-20 ילדים, 3 ילדים, נשארו שם במקום מרוב מכות. לי תמיד הייתה לי מהרגה, קשה כזאת, אולי אני קיבלתי הכי פחות מכות. בינתיים אנחנו כבר עברנו את החגים, את יום הכיפורים, אנחנו כבר בחג הסוכות. בינתיים הזונדרקומנדו, אלו שעבדו בשריפת הגופות בשבעה לאוקטובר 1944, מפוצצים את קרמטוריום מספר 4, וידעו שאת החומר נפץ, השייס קומנדו, הם עשו את זה, מחפשים את המנהל העבודה שלנו, מצאו אותו, ואני לא, בוודאי שקיבל את עונשו, ומאותו הרגע גם אנחנו כבר לא עבדנו, אף ילד כבר לא עובד. בינתיים אנחנו נשארנו כ-1400 ילדים, עושים סלקציה שלישית, וזה כבר היה באמצע אוקטובר, כל רימים בפולין, ואיך אנחנו לבושים, ואשי אסס באים ועושים סלקציה, לוקחים את כולם בקושי משאירים, כמה ילדים שנראים קצת יותר טוב. היה לי כל כך קר, אבל פתחתי את החולצה, אני לא יודע אם היה לי בכלל, אם היו לי בכלל כפתורים, ואבא שלי עוד אמר לי בבית, אברום דובד, כשתהיה בצרה, תמיד תגיד פרק תהילים חף, שזה מתחיל למנצח מזמור לדוד, ירחה אדוני ביום צרה, יסגף חשם עלי יעקב. אני אומר את הפרק תהילים הזה, והשיניים שלי רועדות וקור, הפחד הנוראי הזה, לא כל כך הקור, אלא מדובר פה בחיים שלי. איש האסס מתקרב אליי, ושואל אותי, בן כמה אתה? אמרתי, בן 16. אז הייתי כבר בן 14 וחצי, ומשאירים אותי. אבל אני לא נמצא בקייטנה, אני לא נמצא בישיבה, אני נמצא במחנה השמדה. ולא סתם מחנה השמדה, אני נמצא בבירקנאו. אתה בורח מפה, תופסים אותך במקום אחר. ולכל אחראי על הבלוק, היה לו לכל הפחות שני ילדים משרתים, קראו להם פיפלים. הילדים האלו שירתו את האחראי על הבלוק, הכינו לו אוכל, סידרו לו את המיטות ועוד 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 ועוד. הילדים האלו היו נמוכים, מבחינת הגיל היו יותר מבוגרים ממני. אז רצו לקחת אותם בסלקציה ראשונה. הלך אחראי על הבלוק, נכנס לבלוק 11 או 13, אמר לחבר שלו יוזקו קאז'ק, תן לי שני ילדים שלי, אני אתן לך את מישהו אחר, לא אכפת למי זה הולך, העיקר שיהיה המספר שיהיה נכון. אותו דבר בסלקציית המקל של יום הכיפורים, עכשיו בשמחת תורה, אבל בקושי יש כמה ילדים שהם נראים קצת יותר טוב, הולך אחראי על הבלוק ומוציא את שני הפיפולים שלו וסוגר אותי ומכניס אותי לבלוק 11. אולי לא הזכרתי את שהכניס אותם לבלוק 11 ו-13 עוד הפעם.
ואני כבר בפנים בבלוק 11, ואני יודע שכאן החיים שלי כבר נגמרים, כל כך השתוללתי, אמרתי, אני עברתי את כל הסלקציות, לא יעזור לי שום דבר, וב-1944 בשמחת תורה, אנחנו באמצע היום יוצאים למסריפות, וכל הדרך, ואנחנו יודעים, ואני כבר מאמין, וכל הדרך התפילה, אבינו מלכנו, שומע קולנו, חוס ורחם עלינו, אבינו מלכנו, עשה למען, באש ובמן על קידוש שמך, ואנחנו הולכים סך כל המרחק, אולי 400, אולי 500 מטר מבלוק 11 עד למשריפה 5, 4 היה מפוצץ, ואנחנו מגיעים לקרמטורום 5, אנחנו כבר מתקרים, אני כבר רואה את שתי ארובות של קרמטורום 5, גם אני כבר מתחיל להאמין, ואמא שלי אמרה לי בבית, אברום דובד, כשתהיה במצב קשה, תמיד תבקש שיבוא המשיח, ואני צועק למעלה למשיח, בוא תציל אותי, לוקחים לרצוח אותי, אבל המשיח הוא לא בא, אבל הוא מטלפן, ואנחנו נכנסים לקרמטורום 5, מתפשטים ערומים ומחכים, בינתיים בנגל הגיע לבלוק 13, היה צריך לבוא אחרינו ברגל, היה צריך ילדים לעבודה, לא יודע כמה ילדים הוא בחר שם, הפקודה הגיעה גם לקרמטורום 5, אלו ילדים שיצאו מבלוק 11, אנחנו עומדים בצד, בוחרים 50 ילדים, גם אני בין ה-50, אנחנו עומדים בצד, עלה בדעתי, הייתי מאמין, מי היה מאמין שמפה אפשר להינצל? אני לתומי חשבתי, אולי אנחנו נראים קצת יותר טוב, לוקחים אותנו להכניס עצים בשביל לשרוף אותנו, אולי לוקחים אותנו לעשות מאיתנו סבון, ואחד החברים שלי, עבדנו ביחד בשייס קומנדו, קשר עין עם דוגו, עשה חושבים, נתתי לו סימנים, שיקפוץ וקפץ בתור ילד 51 ולא יחזיר אותו. ואז אנשי הזונדר קומנדו שעובדים בקרמטוריום במסריפות, אומרים בינינו ואומרים, ילדים, אתם ניצלתם. דוקטור מנגלה, צריך אתכם לעבודה. מגרשים אותם עירומים על הכביש, בין קרמטורום 4 ל-5, אנשי האסס עם הקפוים מביאים לנו בגדים, והצלחתי לקבל בחזרה עוד הפעם את הנעליים שלי, ומגיעים הילדים מבלוק 13, עושים שרשרת, אנשי האסס עם הקפוים, דוחסים אותם פנימה, אנחנו בחוץ שומעים את הזעקות האימים, אבא, אמא, איזה שמע ישראל, הילדים אלו זעקו, איזה תתם מאמה, ואני לא צריך להזכיר, ודאי ידוע לכולם, המילים, מה זה אומר שמע ישראל? אם אני חוזר עד לרבי עקיבא, ידוע כשלחמו נגד הרומאים, המילים שסרקו את בשרו במסריק של ברזל, המילים האחרונות שלו היו שמע ישראל. באינקוויזיציה לפני 500 וכמה שנים, יהודים עלו על מוקד חי, ופה בשואה ב-1940 עד 1945, נרצחו כ6 מיליון יהודים, אף יהודי לא מת בחינם. כולם מתו על קידוש השם, אשמה אחת יחידה שנולדו יהודים. וכל ילד יהודי ידע להגיד אבא או אמא, בוודאי ידע להגיד גם את המילים משמע ישראל. ואת ה-51 ילדים מחזירים אותנו למחנה הצוענים, ובאמת השמחה הייתה גדולה גם בין הפולנים השונא ילדים. ואחראי על הבלוק, אחראי על הצריף, הוא בא לקראתי, כנראה הוא חש שגם אני נמצא בין ה-51 ילדים עם שני הפיפלים שלו, אצל אחד הילדים היה חתיכת לחם, דוחף לי בפה ואומר, אתה רואה, יש אלוהים, אתה ניצלת, וגם השני הפיפלים שלי ניצלו. התרגשתי בזה, ככה קצת התנצלות. למחרת בא דוקטור מנגלה, היה בהלם, נשארנו מ-4,000 ילדים, כ-400 ילדים, ורובם נמוכים. למה הוא היה בהלם? שפתאום הוא ראה ילדים נמוכים, מפחת הגיל היו יותר מבוגרים ממני. עד שהסבירו לו, הילדים אלו נשארו שהם היו פיפלים ותמיד החליפו אותם. הוא אומר לנו ככה, השארת אתכם בחיים שאני צריך אתכם לעבודה. אם תעבדו טוב, מפה חי לא תצאו. מבירקנו ילדים יוצאים אך ורק דרך הרובה. וכל בוקר בחושך יצאנו מבירקנו לאושוויץ. מכירים משלחות את מצד החיים מאושוויץ לבירקנו, אנחנו עושים את זה כל בוקר, כל יום בחושך, יצאנו מבירקנו לאושוויץ לתחנת הרכבת, הביאו לשם תפוחי אדמה, אנחנו היינו צריכים לעבוד בתפוחי אדמה, שני אנשים היינו צריכים לקחת אלונקה למלא עם תפוחי אדמה, ללכת בשדה ולשפוך את זה ואחרי זה לחסות את זה עם קש
ומי ששומר להן אשי אסס ומשבם להם, אז מה, עושים מטווח, על ידי אני הולך עם, עם מישהו, עם, עם הלוקת הפחדה, זה נופל וזה נופל וזה נופל. כי הנה הקדוש ברוך הוא אומרת, היה רצה שאני אשאר בחיים. ואחרי זה, ראו כבר שכבר הרוסים מתקרבים, הפסקנו לעבוד בתפחי אדמה, אז קיבלתי פה את המספר הזה, B14671, וב-18 לינואר 1945, אנחנו יוצאים מצד המוות מבירקנאו. קור אימים 18 מעלות מינוס, אני למזלי, הנעל שלי הנעל, כמו של עם ישראל הנעל, שמרה על עם ישראל במדבר, גם עליי הנעל, המשיכה לשמור כמעט עד השחרור, והולכים 3 ימים בלי הפסקה, קור אימים, אפילו שלא אכלנו, אלא צריכים לצאת לשירותים, שום דבר, הולכים כמו מסוממים, אחרי 3 ימים מכניסים אותם שוב לקרונות, והקרונות ומטוסים רוסים עוברים מלמעלה, ועל ידינו שיירה עם תותחים וטנקים לכיוון לחזית, אנחנו מתרחקים מהחזית, הרוסים מפספסים, פוגעים בקרון איפה שאני נמצא עם החברים שלי, 7 מהחברים שלי יושבים ברוחב של הקרון, המטוס צולל, כל 7 החברים שלי נהרגו, אני ישבתי באורך של הקרון, רק פשוט נכנסתי ככה להלם קרב. אחרי זה מה עושים? לוקחים אותנו הקרון היה פתוח ולא היה מקום ביתר הקרונות, דוחסים אותנו לקרון הפתוח באיפה שהיה פחם של הקטר, בקור אימים, בקור של לא יודע כמה מעלות, בלי בגדים, בלי שום דבר, והשלג יורד, ולי עוד יחסית טוב לי שיורד השלג, אני לכל הפחות יכולתי לאכול שלג, אלו שהיו סגורים בקרונות לא היה להם בכלל, לא היה להם מה לשתות. ואנחנו ב-30 לינואר 1945 מגיעים למטהוזן. במטהוזן מי שעוד נשאר בחיים, ושם אנחנו עושים לנו בית, לוקחים אותנו בית המרחץ, הצלחתי לקבל את הבגדים שלי, את הנעליים שלי, והם בגדים באפסנאות. אנחנו 3 ימים עירומים לגמרי, מסדר בוקר וערב, שעתיים, 3 כל בוקר וערב, אנחנו עירומים לגמרי בלי בגדים. אני תמיד שואל כשאני בפולין עם קבוצות, איך ריבון העולמים, איך אפשר להחזיק מעמד? כנראה שהריבון שלו באמת הוא שמר עליי כל הזמן. אחרי זה אנחנו עוד בינתיים הביאו למטהוזן, הביאו אנשים מעבודות כפייה, אז אני הייתי ביחד, היינו ביחד עם הגויים ביחד, הורידו אותנו למחנה אוהלים, היו שם כ-20,000 יהודים, והיהודים האלו היו מעבודות כפייה, להם היה ציוד צבאי, רק נשק לא היה להם, הם רואים אותנו בבגדים עם הפסים, שואלים אותנו, מי אתם, מה אתם? סיפרנו להם, אנחנו באים מבירקנאו, איפה ההורים שלנו? רצחו אותם, לא רצו להאמין, אמרו לנו, אתם משוגעים, אתם ברחתם מבית משוגעים בבודפסט, לא רצו להאמין מה שאנחנו סיפרנו, וזה היה כבר ב-1945 אפריל, בינתיים הנאצים עברו שם, עברו עם איזה מטוס, זרק שם איזה פצצה, לא יודע כמה מאות יהודים נרצחו, מתו שם, עושים את הגופות בסמיכות ובסלים, ואנשים כבר מבשלים גופות של אדם, ואנחנו גם ממטהוזן יוצאים לגונצקירכן, שזה 70 קילומטר דרך של 3 ימים, והגשר לא מפסיק לרדת, אנחנו מגיעים לגונצקירכן, ושם הגענו 17,000 יהודים, והצריפים ללא גגות, וכבר כל יום אנשים מתים מרעב, מתים גביעות מלא ומים, הרי אכלנו מהגשם, ואני כל כך חולה הייתי, הטיפוס אכל אותי, אני כבר לא הלכתי גם לקבל את הקצת אוכל, מה שנתנו כל יום איזה קוסים של סלק בהימות. יש לנו ממש דקה, אז אם אתה יכול להגיע לסוף. אני רוצה לקפוץ לסוף. רק שנייה. ובינתיים, אני כבר כמו מת, והכלבים וחתולים, סליחה, אוכלים את הבן אדם חי. בן אדם עוד לא מת, ואני בלי בגדים, אני בלי שום דבר, הבגדים שלי נרקבו עליי, עוברת שמועה. מפקד גונצקירכן החליט שיציל את אורו על ידי זה שיחלק מזון מהצלב האדום, ומכריזים מחר מחלקים מזון, איך בבקעת העצמות של הנביא יחזקאל, אם תחיינה העצמות האלו גם אני ביניהם, הולכים למקום מסוים איפה שחלקו את המזון, מתחילים לחלק מזון, אבל הרעבים האלפים שעדיין היינו מתנפלים על המחסנים, ואשי אסס חיכו לזה עם מכונות יריה, לא יודע כמה מאות אנשים נהרגים משם. אחרי זה אני חוזר שוב למלונה שלי, ואני בא לטענות אל אבא שלי,
בי ואמר לאבא, ביקשת ממני לפני שנה שאני אשרוד, איך אני יכול לשרוד? תראה, היום חילקו מזון, לא דאגת לי שאני אקבל מזון, ותראה, אני ערום בלי בגדים, רק החוצה הייתה והנעליים שלי עדיין מהבית. אז אבא שלו אומר לו, עבדו ותקום ולך, תוריד לך איזה מכנסיים. הלכתי, הורדתי מאחד המתים, הורדתי מכנסיים, כבר טיפה יהיה לי יותר טוב. ואז אמרו עוד הפעם, אחר עוד פעם יחלקו מזון, ובאמת הודות לקדוש ברוך הוא שהצלחתי להיות בין המאה הראשונים, ואני קיבלתי חבילה מצלב האדום, השנאצים חילקו, וזה ממש היה ב-28 לאפריל 1945, בדיוק יום הולדת ה-15 שלי. ואני קיבלתי שתי חבילות ביסקוויטים, שתי חבילות מרמלדה יבישה, מה שחשוב, קיבלתי שתי קופסות חלב מרוכז, לא יודע איך פתחתי אותו, והצלחתי לאכול מזה. ובחמישי לרביעי למאי 1945 אנחנו האמריקאים משחררים אותנו. הייתי כל כך חולה, למזלי טוב שהייתי חולה, שאם הייתי בריא בטוח לא הייתי נשאר בחיים. שאלו שהיו קצת יותר בריאים התנפלו על המחסנים, מאות אנשים גביעות בקפה, בסוכר, בשומן, מתגלגלים, הרי הקיבה שלהם התייבשה. ואמריקאים תפסו אותי לג'יפ, לקחו אותי לבית חולים. הייתי בבית חולים כמה שבועות בלי הכרה, וידעתי שאני חייב להגיע הביתה, שאבא שלי ואחי מחכים לי. בדיוק הגעתי לנירת יעזו ב-1945, הגעתי בליל תשע באב. רק אח שלי היה בבית, הוא סיפר לי על אבא שלי שהוא נספה, שפשוט הוא נרצח במצד המוות. עלינו לג'וינט, הג'וינט דאגו לנו קצת עם אוכל, השכנים שלנו, באמת שכנים טובים, הצליחו, החזירו לנו קצת בגדים, קצת דברים, החזירו לנו. נכנסתי להכשרה, הייתי בהכשרת 1949, וב-1949 כבר לא הייתה עלייה מהונגריה, מבריחה, העבירו אותנו לברטיסלבה, משם לווינה, מווינה אחרי זה לבארי, לאיטליה, ועל עוניית גלילה, וב-1949, 21 למרץ, הגעתי עם אחי ביחד לארץ ישראל, כבר בעונייה גייסו אותנו. ומה שרק רוצה להגיד לסיכום, אני רוצה להודות קודם כל הקדוש ברוך הוא שהשאיר אותי בחיים, העלה אותי לארץ ישראל, התגייסתי לצבא הגנה לישראל, התחתנתי, יש לנו שתי בנות, יש נכדים ונינים, וכולם שומרי תורה, וכולם גם משרתים בצבא. ואני נוסע לפולין עם תלמידים ועם אולפניות, ובכל מקום אני מספר את הסיפור הזה, את הסיפור של אמונה, את האמונה שלנו בעם ישראל ובארץ ישראל.